ומה קורה כשהבן עושה שטויות? קורה? בטח שקורה. קורה שהבן עושה שטויות. יש לי כל כך הרבה סיפורים לספר לכם. זה לא שאבא לא היה מאיר לנו לשטויות. היה מאיר, אבל כשהוא היה מאיר, היינו שומעים. איך? סיפור אחד ספרתי, שמעתי מאח שלי. יום אחד אחי הגדול החליט שהוא רוצה מערכת תופים. מערכת תופים, כמו שאתם יודעים, יכולה להעיר את כל השכנים, בבית, מלמעלה עד למטה. ואנחנו גדלנו כילדים לא להעיר, לא להעיר, זאת אומרת, להעיר את האנשים. אני זוכר כשהיינו בתור ילדים, אני ואחי, הולכים עם אבא לסליחות. מה אני זוכר מהסליחות? שהיינו קמים בשקט, שאמא לא תתעורר. הולכים ככה קצה אצבעות, שאמא לא תקום חלילה. כשאנחנו הולכים לסליחות, מה, אנחנו נעשה בצבע על חשבון אמא. והכי הכי חשוב, כשאבא היה סוגר את הדלת, אז שלא יהיה קליק של המפתח, שהקליק הזה לא יקפיץ אותו מהמיטה. ככה. והולכים שקט ברחוב, שלא להעיר את כל השכנים. נו, ואחי מספר, קניתי מערכת תופים. בא לי מערכת תופים. וחסכתי כסף, וקניתי, ואני מגיע הביתה עם המערכת, בלי שום התראה מראש. ואבא ישב עם כמה תלמידים, והוא רואה שאני נכנס לביתה מערכת תופים. והוא אומר, תלמידים, אוקיי, סיימנו. אני עכשיו צריך להיות עם הבן שלי. והוא עוזר לי להביא את המערכת תופים לתוך הבית. ושעה שלמה יושבת ומרכיב את המערכת, אתם יודעים, מערכת תופים צריך להרכיב אותה וזה. פעם ראשונה, לא ידעתי איך מרכיבים. אבא היה אלוף העולם בכל הדברים האלה של לתקן חשמל ולהבריג ברגים ולתקן את כל הבית. לא נעים לומר, אבל היה מומחה גדול בכל מה שצריך לתקן. לא היה איזה מכשיר חשמל שמתקלקל שאבא לא יודע לתקן אותו. אז אבא גם יודע להרכיב מערכת תופים. אומר, והוא משב, אני ביחד איתו, מרכיבים את הרכת, לומדים, איך מרכיב, איזה בורג חסר, מאלתרים, המערכת מורכבת. ואבא מתפעל איתי יחד מהמערכת תופים. והוא אומר לי, יופי, תלמד וזה. איתי לגמרי. וכך שאנחנו ככה, הוא יוצא רגע מהחדר, הוא אומר לי, תגידי, ואם אתה שם מגבת על התופים ואתה מתופף, אז זה גם אפשר להתאמן. ובוא ננסה. וככה, שם מגבות על התופים, ואפשר ללמוד, זה לא עושה רע שלא מעיר את כל השכונה. אומר, וככה למדתי. לתופף באופן שלא העיר לא את אבא, ולא את אמא, ולא את השכנים, ולא את העולם כולו. כן? זה הייתה דרך, אמר ש... אחי הוא רב פעלים. אמרו לי, כבר עברו מאז איזה כמה? 50 שנה, 60 שנה. אני עוד זוכר את זה. גם הבן שלי פעם סיפר לי שיום אחד, אחרי שהוא בא לו יום אחד יתבטל, שחק במחשב. אומר, הייתי, ישנתי בבית של אבא וסבא וסבתא. סבא אומר לי, אתה לא הולך לישיבה? אמרתי לו, לא, סבא, הכל בסדר היום. שואל אותי פעם, פעמיים, אני אומר לה, סבא, הכל בסדר. והחלטתי שאני היום מנצח את המחשב במשחק של הזה. בקיצור, כל היום אני ככה, בשעה 11, סבא דופק בדלת, אומר לי, הכנתי לך ארוחת בוקר. סבא, מכין ארוחת בוקר, זה דליקטס. בוא, ישבתי איתו, אכלנו ארוחת בוקר, הוא לא אומר לי מילה. אנחנו אוכלים. זה, בקטע מזון, ואני חוזר לחדר, ממשיך לשחק במחשב, בקיצור, שרפתי את היום, ניצחתי את המחשב. סבא לא אומר לי כלום. רק אחרי שבוע, אני עומד בסלון ואני רואה אותו מסתכל על השעון, ככה, התבוננות. אני עומד לידו, אומר לסבא, מה אתה מסתכל? זה מאוד מרתק, תסתכל. שעון, מה מרתק בשעון? אוי, אמרתי, סבא, מה מרתק בשעון? אמרתי, תסתכל, כל דקה שעוברת, אף פעם לא חוזרת, תמיד היא ממשיכה. נכון? תסתכל.
אני מסתכל איתו על השעון, אני אומר לעצמי, רבוי. איך מזמבתי זמן? זהו, כך הוא היה מהיר. והבן שלי, היום הוא כבר רב, רציני. הוא לא שוכח את השיעור הזה. זהו. כן, ילדים עושים שטויות, לפעמים. וצריך לדעת איך לגוע להם בלב. הוא פעם סיפר שאביו, הרב סלמן, היה ראש המקובלים בירושלים, כשהיו שואלים אותו שאלה בקבלה, אז הוא לא היה עונה תשובה. הוא היה חושב, מאיפה באה להם השאלה הזאת? איזה נקודה הוא לא הבין שהוא לא הבין את השאלה? הוא אומר, את זה הוא לא הבין. אבל היה מדבר איתו על משהו אחר, ובדם היה שומע, וטיפה מהרער, הוא אומר, תחשב על מה שאמרתי לך. הוא אומר, אופ, הנה, יש לי תשובה למה ששאלתי. התשובה באה לו מעצמו, לא נחת לו מהרב. הרב נגע באיזו נקודה פנימית, שזה נחת לו כמו עם השעון, כן? כמו עם התופים. נכון, יצא טובה? להצלחה.